שאתם פה, כמו שאמרתי קודם, אנחנו מנסים להביא את הילד בצוסון, פרופסור הילד בצוסון אלינו לסמינר, מאה שאנחנו פתחנו את הסמינרים, ואנחנו נצטרך גם שהיא תבוא פעם נוספת, מכיוון שתחומי המחקר והעניין והעבודה כל כך מתפרסים על דברים שונים, שהיום היא באמת נותנת לנו טעימה ממשהו אחד מתוך שלושה אפיקים שונים אחרים, שגם אנחנו יכולים ללמוד מהם הרבה מאוד. אני ממש זכותי לעמוד פה, כאשר הילד התחילה עם התואר שלי פה, למרות שהיא מרפאה בעיסוק, בתוך בית ספר לחינוך, בחינוך המיוחד, הביאה אליי לעשות את חומר המחקר. זה הסתיים בעצם בלי תזה, מכיוון שהיא נסעה מחוץ לארץ והתקבלה באמת לתוכנית לתואר שלישי ככה, אז לא היה הרבה סיבה לעשות ככה. היא עשתה את התואר השלישי בבוסטון יוניברסיטי, נכון? ואת הפוסט-דוק ב-UMass עם האנשים הכי טובים באוטיזם, וגם בעצם במחקר, כאשר בחיים, כמו עם כל אחד מהאנשים המקסימים האלו של ריפוי בעיסוק, היא תמיד מצאה לנכון לשמור גם על האפיק המעשי, ויש בה גם דברים קשורים להתפתחות תקינה, על שאלות של התפתחות תקינה, גם יש את כל העניין של הסקרינינג, ובסופו של דבר העבודה ניסיון לקשר ולגשר בין השדה, בין המחקר, בצורה הכי יעילה ומתאימה לשמור על איכות גם מחקרית וגם קלינית. ולכן כל כך זכותי לשמור אותך. תודה קורי. באמת תודה שהזמנתם אותי, המסדרונות פה הם מוכרים לי. אני שאלתי ככה את ג'ודה מה, לאיזה באמת נושא כדאי למקד, אז עכשיו שאני רואה שיש פה הרבה ריפוי בעיסוק הזה, גם הצד הסנסורי והקשר שלו לחרדה, זה תחום שאני עוסקת בו במחקר שלי, באוטיזם, ב-OCD והפרעות חרדה. על זה אני לא אדבר היום. אמרתי שאנחנו נזמין אותה עוד פעם, כי זה החלק המעניין בשבילי. אז אני באמת רוצה לדבר על איתור מוקדם בחברה דיגיטלית, וזה לא הרצאה על איך הטלפונים שלנו קשורים לסיכון לאוטיזם, שגם על זה יש כאלה שיכולים לדבר רבות, אלא באמת איזושהי חשיבה על איך אנחנו יכולים לתמוך בהורים ולתמוך באנשי מקצוע כדי להביא את האיתור לכל מקום, לכל ארץ, לכל כפר, לכל בן אדם שיש לו בעצם סמארטפון, שזה כולנו. אני התחלתי את דרכי במכתב הזה, שאחרי שזכיתי בגרנט מהקהילה האירופית, בעצם לעשות איתור מוקדם בטיפות החלב, פניתי למשרד הבריאות לשתף פעולה איתם. וקיבלתי את המכתב הבא, נידון סקר לאיתור מוקדם של ילדים עם אוטיזם בתחנות טיפת חלב. כידוע לך, התלבטתי בהקשר לבקשתך לבצע בתחנות טיפת חלב את הסקר הנ"ל. מצד אחד הוא חשוב לבריאות הציבור, הוא מאוד רצוי שיתבצע. מצד שני, ביצוע הסקר עלול להטיל עליהם את האחריות לשאלות ולחרדות של ההורים. הצפויות לקרות עקב התמשכות הזמן בין ביצוע בדיקת הסינון לבין ביצוע בדיקות המעקב האבחון, בשל המצב הבעייתי של התייחסות המערכת המשפטית אל סוגיות האחריות במערכת הבריאות, המטרה ראויה, אבל אינה מצדיקה את הסיכון לשכת הבריאות. שלום לכל טוב, לכי לחפשי מקום אחר. אז הייתה התחלה ככה מבהילה, באתי עם הרבה באמת רצון לעשות את זה בטיפות החלב, שזה המקום הכי טבעי שהאיתור, לפחות במדינת ישראל, שהאיתור תחש בו. אני חושבת שזה בעיקר הראה לי שלא רק שאנחנו כחוקרים עדיין לא לגמרי מבינים את הפרופיל המוקדם, אלא גם שאנשי המקצוע בשטח לא יודעים איך להתמודד עם חרדות, עם תקשור, עם חרדות של הורים, עם לתקשר ממצאים של איתור, שזה תקשורת אחרת מאשר בשורה של הבחנה. ואני אחר כך אתייחס לטיפות חלב. קודם כל,
אני לא רוצה להגיד, כדי לא להעליב אותו באדם יקר. אני חושבת שבאמת יש פחד מאוד גדול, בעיקר מהפולס פוזיטיב, כלומר הם מאוד דאגו שתהיה אינפלציה של פניות למרכזים להתפתחות הילד, והם לא ידעו איך להתמודד עם זה. כן, אוקיי. אז אני קראתי לשתי הנושאים שאני רוצה לדבר עליהם, traditional screening ו-digital screening, שוב, בגלל שאני בבדה מסורתי, אני מאוד מעריכה את ה... קראתי לזה traditional screening באמת, כי זה מה שאנחנו מכירים, המפגש, הפנים מול פנים, או דרך שאלונים שההורים מדווחים לנו על התנהגות מסוים, מדובר על תוכנית איתור שהיא סגורה, נכון? עם צ'קליסט או איזושהי סדרת תצפיות שאנחנו עושים, מבוסס נורמות או איזשהו קריטריון מאוד מוגדר. זה סוג המחקר שעשיתי בתחילת הדרך. היום, בשנים האחרונות, אני עוסקת במה שנקרא איתור דיגיטלי, שבעצם הוא הרבה יותר רועש, הרבה יותר פתוח. יש לזה מחיר של איכות הדאטה, אבל יש לזה תועלת, ואני רוצה לשכנע אתכם ולהראות לכם, מבחינת עושר וגודל הדאטה, מבחינת מספר נקודות הזמן, מספר ההתנהגויות המתועדות וכהנה. כמובן לא אחד מחליף את השני, אבל אנחנו נדבר על איך בד בבד שתי התוכניות האלה יכולות לפעול. כשהתחלתי לחשוב איזה כלי להשתמש בו לחקור אוכלוסייה בסיכון נמוך, ראיתי שרוב המחקר עסק אז, מדברת לפני 10 שנים, באוכלוסייה בסיכון גבוה, אחים של, הם היו הנחקרים כדי ללמוד מה זה סימנים מוקדמים של אוטיזם. גם הכלים עצמם, הכלים שפותחו, היו מבוססים בתחילת הדרך על אוכלוסייה שבה אפשר לראות את הסימנים בצורה הכי, בסיכוי הכי גבוה בו. ואז שאנחנו מנסים לחשוב על אוכלוסייה כללית, אמהות צעירות שמגיעות לטיפת חלב, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מדברים אל הורה שלא יודע מה זה קשר משותף, מה זה social referencing, כן? אלה מושגים ומונחים שאליו דווקא ניתן לעורר אותם, או שהם יבינו בדיוק את הכוונה אליה אני מתייחסת. גם האנשי מקצוע, הם לא אנשי מקצוע שספציפית עם מומחיות לאוטיזם, ויש להם ככה את העין החדה לראות את הסימנים האלה. והם עסוקים בשגרה שלהם באיתור כל מיני הפרעות. וזו שאלה שאני כל הזמן חוזרת אליה, אין לי תשובה לגביה, על הנושא של איתור ספציפי לאוטיזם, ואתם תראו לפי הממצאים שלי למה אני אומרת את זה. השלושת השאלות באיתור מוקדם של אוטיזם שאנחנו שואלים הרבה פעמים זה איזה מרקרים, איזה נקודת חתך, כלומר, מה ייכנס שם לאותו רשימה, כמובן אנחנו רוצים שתהיה כמה שקצרה ומדויקת ביותר, ואיזה נקודת חתך. יש לנו כלים שהם מבוססי קריטריון, כמו ה-M-Chat, נכון שיש לנו התנהגויות קריטיות, לא צריך להגיע למספר מסוים, ויש לנו כאלה שהם מבוססי נורמות, שזה שאלות שעסקנו בהן. מתי כדאי לאתר? המחקר שאני אתאר לכם הוא מחקר מגיל שנה. בזמנו כשהתחלנו את זה, 18 חודש היה ככה נחשב למשהו יותר מקובל. ומי צריך לדווח לנו על אותם מרקרים? האם זה ההורים, האם זה האמא, האבא, האחות בטיפת חלב, הרופא ההתפתחותי, מי המדווח? אז בעצם התחלנו עם כלי שנקרא ה-FYI, ה-First Year Inventory. אני כבר אומרת, שואלים אותי, אפשר להשתמש בו, אפשר להשתמש בו, הוא לא נועד לשימוש קליני היום. הוא כלי שבשימוש מחקרי, רק ממספר השאלות בו, 61 שאלות, אני יכולה להעביר את זה ביניכם, זה הרבה שאלות בשביל סקרינר. אז הוא יצטרך לעבור קיצורים, אתה יכול להעביר את זה אם מישהו רוצה לראות. אני אהבתי אותו כמבוסס נורמות, זה מאפשר להתייחס קצת לנואנסים בתוך המרקר, ולא רק האם קיים או לא קיים, תכף תן דוגמה להתנהגות. וכמרפאה בעיסוק, לא יכולתי שלא לאהוב את זה שלפחות 50% מהשאלון מתייחס לענייני ויסות, בתוכו זה נכלל גם התנהגויות חזרתיות, תגובתיות, דפוסי שינה ואכילה. אני אתן לכם דוגמה לפריטים, האם תינוקח מפנית ראשו להסתכל עליה כשאת קוראת בשמו, כשאת מצביעה על משהו מעניין, האם תינוקח מפנית מבטו להסתכל על זה, זה התחום החברתי-תקשורתי. ובתחום החושי, האם לתינוקח מפריעים קולות חזקים? אגב, זה פריט שגם מופיע ב-M-Chat Revised. הפריט, זאת אומרת, כן יש
פריטים סנסור, אבל הם בודדים בכלים אחרים. המחקר התקיים במעונות יום ציבוריים, כמו שראיתם, הכניסה לטיפת חלב הייתה אסורה, ובעצם התחלתי עם 160 מעונות יום של ויצו, נעמת, אמונה, חברת המתנסים, שפשוט שיוועו לאיזושהי התערבות של גורם מקצועי, והדלת הייתה ממש פתוחה, ובעצם הזמנו את ההורים ביום הולדת שנה למלא שאלון. תהליך הגיוס היה ממש one by one, מאוד היה גם כלי מנהלת של אותו מעון, כמה הייתה מגויסת לנושא. אני חושבת שקראנו למחקר מחקר בנושא התפתחות חברתית, לא אוטיזם, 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 גם גייסנו חלק מהילדים כשהם היו ממש קטנטנים, רק נכנסו למעון ואמרנו להם, אוקיי, תנו לנו את הפרטים שלכם, בגיל שנה נשלח לכם את השאלות. נקודת חתך שהאמריקאים שהם פיתחו את השאלון, גרייס ברנט וסטיב רזניק, למי שמכיר, היום ב-UNC, הם בעצם הסתכלו על ממוצע בין הציון החברתי לציון הסנסורי של הילד, והם רוצים להיות מעל חתך נורמטיבי. היה להם נקודות חתך לפי הנורמות שלהם. ולי זה היה מאוד משונה, בגלל שאם אתה מאוד גבוה רק בסנסורי, אז הממוצע שלך יהיה גבוה, וההפך בתחום החברתי. אז בעצם המערך מחקר היה מערך מחקר כזה שבו אנחנו רוצים להסתכל על ילדים שיש להם גם עלייה בסימנים חברתיים וגם עלייה בסימנים סנסוריים, קראנו להם the dual risk group, והשווינו אותם בעצם לקבוצה בלי ריסק בכלל וקבוצה שהיא רק עם ריסק חברתי תקשורתי. אז זה המדגם שלנו, היה לנו 600 ילדים שמילאו את ה-FYI, בעקבות המילוי למעשה הייתה לנו קבוצה של 19 ילדים שהיו עם סיכון חברתי וסיכון סנסורי, 10 רק עם סיכון חברתי, והיה לנו קבוצת ביקורת שלא היה לה סיכון, לפחות לא לפי השאלון. בגיל 13 חודש, רגע לפני שנגיע למספרים, העברנו להם את ה-AOC, שזה כלי של לוניז וייגנבאום וסוזן רייזן, מי שמכיר אותם. כלי מאוד ידידותי, אז עוד לא היה את האדוס טודלר אגב, וזה גם היו קטנטנים. הילד, אני אראה לכם גם סרטונים של זה, הילד יושב מול, הילד יושב על ההורה, מול המאבחן, ויש סדרה של פעילויות שחלקן מובנות, שממש אני עושה משהו והילד עושה אחריי, משהו מאוד מובנה, או משחק חופשי, יש חלק של משחק חופשי שמאפשר גם לצפות באיזה 18 התנהגויות. חייבים היום להגיד שנעמי מאוד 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 עומד מזה שזה כלי מחקרי ולא כלי פנימי. כן, גם היה, כן. לא, בשביל זה זה בדיוק מה שאת רוצה. כן, אני מאוד אוהבת אותו, אני חושבת שגם ההכשרה בו הייתה יחסית פשוטה. ואת המלן העברנו כדי כן לראות מבחינה התפתחותית מי זה הילדים האלה שאנחנו מסתכלים עליהם, וסדרה של שאלוני הורים, כל מיני שאלות. אתם יכולים לראות פה שבווייב 1, כלומר ב-13 חודש, באנו לאותם ילדים, עשינו להם את הערכה ההתפתחותית, ואתם רואים פה במספרים מי הפנינו בעצם בעקבות הערכה ההתפתחותית לאיזשהו בירור תקשורתי חברתי. כמובן רוב הקבוצה של הריסק הכפול היא בסופו של דבר מופנית, אבל מה שהפתיע אותנו שכן ראינו ילדים שהשאלון לא הראה שהם עם בעיה, ואחר כך בתצפית הפנינו אותם כן לבירור. ב-30 חודש ראינו אותם שוב פעם, עברנו להם את ה-ADOS ואת המלן ושוב שאלונים, ואתם יכולים לראות פה כמה ילדים בעצם, ואני אראה לכם גרף אולי שיותר מראה את זה, כמה ילדים בעצם יש להם בעיות שנשארות. חלק מהילדים זה איזשהו משהו שחוסר בשלות או איזשהו עיכוב, והם אחר כך אנחנו בווייב 2 לא מפנים אותם. אבל שוב, בקבוצה בהחלט של הדואל ריסק אנחנו רואים ילדים שהם לאו דווקא עם בוא נגיד הציונים הכי גבוהים אבסולוטית מבחינת נגיד הציון החברתי תקשורתי שלהם, אבל הם בשתי התחומים גבוהים. Okay, גם בתחום החברתי וגם בתחום התקשורתי. אגב, כשאנחנו, גם במאמר אנחנו מראים שמה איזה ציונים מתוך התחומים של ה-FYI הם תחומים שהם מבחינים בין שלושת הקבוצות האלה,
אנחנו רואים שהקבוצות האלה הן מובחנות בעיקר בנושא של הביסות והתגובתיות, לאו דווקא בהתנהגות נגיד החזרתית או איזה, שוב גם זה ילדים מאוד צעירים. אנחנו כן רואים פה שיש לנו חמישה ילדים, שלושה מתוך Wave 1, אבל יש לנו בהחלט שני ילדים פה שאנחנו רואים ב-30 חודש, שאנחנו מסתכלים על ה-ALC שלהם פעם אחר פעם אחר פעם, ולא רואים כלום. כלום, הם ילדים, יש להם קשר עין מצוין, הצבעה, זאת אומרת, באמת יופי, קצת שקטים, אבל היו לנו הרבה ילדים שקטים. תכף נראה לכם את ה-Social Babbling, שזה הציונים פה, אתם יכולים לראות שכל זה ציונים של מי עבר או לא עבר את היוסי בפריטים האלה ב-13 חודש, מתוך אלה שהופנו ב-30 חודש, אוקיי? איזה פריטים בעצם ביוסי מנבאים הפנייה בגיל 30 חודש? לא משנה איזה קבוצה, אוקיי? ואתם יכולים לראות שיחסית הרבה לא עברו את ה-social referencing ואת ה-social babbling. כלומר, היו לנו כן הרבה תינוקות שהיו שקטים. תמיד בסוף אבחון אנחנו שואלים את האמא, האם זה מייצג את התינוק שלך, האם התינוק מתנהג ככה בדרך כלל? ו-99% מהמקרים ההורה אומר כן. כלומר, שזה ההתנהגות הטיפיקלית. אז לא הייתי אומרת שהם הפריטים שתי אלה, ה-social babbling וה-social referencing, הכי טובים דווקא להבחנה בין המופנים ללא מופנים, אבל דווקא eye contact, תגובתיות ותגובה לשם, היו ממש נדירים בקבוצה שלא הופנו אותה. שוב פעם, צריך לשחזר את זה ולחזור על זה. אני חושבת שמי מכם שבונה כרגע איזשהו מחקר לתזה או לתואר אחר, אני חושבת שלהסתכל על סוגים שונים של סיכון מוקדם, זה תהליך מאוד מאוד מעניין מבחינת ההסתכלות על ההטרוגניות המאוד גדולה בסופו של דבר בקרב האוטיסטים שאנחנו מקבלים לטיפול או למחקרים גדולים יותר. פה אני מראה לכם את אותם נתונים בעצם רק במושגים של רגישות וספציפיות. אני בעצם, הכותרת זה המיין פוינט פה, שבעצם אנחנו הרבה יותר טובים ב-12 חודש ולהגיד מי לא עם אוטיזם מאשר מי כן, ואפשר לראות את זה באמת בזה שכשאנחנו מסתכלים על הדואל ריסק, אנחנו רואים בהחלט שעלייה בספציפיות. כלומר, מה שטיפת חלב או משרד הבריאות דאגו אליו, אנחנו עושים טוב יחסית בתחום הזה, ואין להם מה לדאוג מהפולס פוזיטיב. אז אני חושבת ש... אני אומר לכם פה בכלל את הסנסורי, שהערכים שלו היו פחות טובים, אם היה לך רק ציון סנסורי גבוה, זה בכלל לא היה פרדיקטיב. והמין ריסט שהם השתמשו בו, לפחות אצלנו הספציפיות הייתה ממש 69, שזה יחסית נמוך. אז אני רוצה להראות לכם פה איך נראו הילדים high risk, זאת אומרת, ה-dual risk, medium risk, אלה רק עם ה-social risk וילדה בלי risk בכלל. אני יודעת שיש שונות בהעברה, אבל אני רוצה שתסתכלו בעיניים של מה שדיברתי עכשיו על השילוב הזה של סממנים משתי הסוגים. אומרים, שובר? הייתי רוצה לראות את המלן שלו. את המלן שלו? כן. אוקיי. כדי מה? כדי לתוקף. של התכנון אחרי, כמה מבין, מוטוריקה. אז היה לנו שאלה איתו על התכנון המוטורי, רואים פה, האם התכנון המוטורי הוא זה שככה בוחן חפצים כמעט, בוחן מה ניתן לעשות איתם עם היד שלו. כן, זה... נכון, גם הבנת שפה לברון, אם את לא תן לי, לא ברור לגמרי. שיש שאלה, אני פה, מורה היה לעשות את זה 3 פעמים. כדי לקבל ניקוד מספיק פעם אחת יפה, אבל כאילו, מה שכן היה אפשר לראות פה זה איזושהי עלייה, איזושהי למידה. כן היה פה למידה, כלומר, אם עם המקל הוא ממש מנסה לזרוק אותו וככה, עם הכבשה, שזה הפריט הכי קשה, כי אתה צריך to disengage מהסימבוליק association, אתה בעצם רואה שכן הוא מקפיץ. לא רק אם אתה מבין שזה... נכון, אז יכול להיות שזה דווקא עבד לטובתו, אבל הוא כן עשה תנועה שלפחות הייתה דומה. אז הראתי גם אותו כי הוא ילד יותר מבלבל מאשר הילדים האחרים שראינו. אני אראה לכם ילד בסיכון, את היכולת אינטגרציה שהתנהלת
זה לא מילולית של מילים, אבל בהחלט הייתה מאוד, מאוד חזקה וככה ברור שהיא לא בסיכון. אז באמת, אחרי המחקר הזה אמרנו, טוב, חייבים להגיע לטיפות חלב. אחרי שבאמת הראינו שהספציפיות הייתה ספציפיות ברמה שבאמת מתאימה להכניס את זה לתוך איזושהי מסגרת קלינית, בלי להביא לאינפלציה של הפניות, עשינו מחקר בטיפות חלב. הם היו מאוד קשוחים, אמרו לנו שכם 10 דקות עם האמא בחדר ההמתנה. אז חזרנו לאמריקאים, אמרו לנו, תקשיבו, מה הפריטים הכי מנביאים? ואז יצאנו עם ה-FYI Light, שזה כלי מקוצר, שרוצינו לשמור על הסנסורי והחברתי. היתרון בטיפות חלב, שזה מתגם יותר מייצג, מבחינת זה שפונים לכל ההורים באותו, באותו מחוז, זה משהו שהוא הרבה יותר, לפחות מבחינת האפשרות להשתתף, כולם יכולים להשתתף. וגם מבחינה תרבותית וסוציו-אקונומית זה יותר מגוון. מי שהשלים את הכלי היו 580 הורים, למרות שפנינו להרבה יותר, כמו שאתם יכולים לראות, פנינו לקרוב ל-2,000 הורים. היה לנו היענות של בין 10% ל-40%, תלוי בתחנה של ההורים להשתתף. תזכרו שפעם, כפי אנחנו פונים להורים כשהתינוק שלהם בן חודש, הם באים לחיצונים או חודשיים, ואנחנו רושמים את הפרטים שלהם ושולחים להם את זה בגיל שנה. מתוך זה היו לנו 15 ילדים בסיכון, שוב פעם עשינו את אותה תצפית, ובעצם הפנינו 6 מתוך 10 מאלה שעשינו להם תצפית. אתם יכולים לראות, הפוינטר שלי לא עובד, אבל שהיה להם מגוון של דברים, אוקיי? זה לא היה, לא כולם היו עם חשד לאוטיזם, חלק היה להם בעיות התפתחותיות, אחת היה לה ממש קושי מאוד גדול לעבור לאכילה של מוצקים בצורה שאפילו כאילו, שום pureed food היא לא אכלה. והיתרון של טיפת חלב גם שיש שם תיקים רפואיים. ובעצם יכולנו להסתכל כעבור שנה בתיקים הרפואיים בגיל 24 חודש, האם יש איזשהו דיווח של האחות או של הרופאה ההתפתחותית שיש בעיית תקשורת אצל הילד. זה היה, בגלל שלא, בעצם לא עקבנו אחרי כל 500 הילדים האלה, זה היה דרך להגיע לקבוצה הרבה יותר גדולה של ילדים. בעצם יכולנו להוציא ל-148 מאלה שיצאו נגטיב תיקים רפואיים. זה טרום עידן המחשוב. רוב התחנות לא היו ממוחשבות, כמו שאחת החוקרות שאלה אותי, תגידי, כמה עוזרי מחקר העסקת בשביל זה? אז הרבה עוזרי מחקר, כי צריך בעצם ללכת תיק, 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 תיק ולהוציא. היום הכל ממוחשב, מחקר כזה, פשוט צריך להשתמש ב-Natural Language Processing, לפחות בשביל חיפוש של ה... מילים שאנחנו יודעים, ותכף נראה לכם מחקרים שאנחנו משתמשים בחיפושים האלה אחרי מילות מפתח. אז 7 מאלה שהיו נגטיב כן היו עם אזכור בתיקים הרפואיים לבעיה תקשורתית חברתית, לעומת 3 מתוך 5 שהיו פוזיטיב. לסכם את זה, היה 60% הסכמה בין ה-FYI לבין התיקים הרפואיים של הילדים האלה, ו-5% מאלה בלי ריסק, בעצם היה להם איזושהי בעיה, זה לא סתם בעיה, זה בעיה תקשורתית חברתית בתיק הרפואי. אז לחזור לשלושת השאלות שלנו, ובזה אני בעצם מסכמת את המחקר היותר, מה שקראתי, traditional screening, שבעצם מבחינת ה-witch markers זה לא החומרה, אלא זה הקלאסטר הספציפי של מרקרים, בשני התחומים האלה, היום ה-DSM גם מתייחס לזה בקריטריונים שלו. זה משפר, הכללת התחום הסנסורי משפר גם את הספציפיות של הכלי וגם מביא לאיתור של ילדים עם בעיות שנשארות לאורך זמן. כדי לענות על when is screening effective, כמובן צריך לקחת 6 חודשים, 9 חודשים, 12 חודש, נכון? כמו המחקרים של סלי אוזנוב שמסתכלת מתי ההתנהגויות האלה הם הכי פרדיקטיב. אז לא עשינו את זה, אבל אנחנו כן ראינו שב-12 חודש אנחנו מצליחים להגיע לקבוצה של ילדים. אגב, חלקם, הילדים בטיפת חלב זה ילדים
לא אותרו בטיפת חלב, כלומר אלה שאנחנו ראינו ב-12 חודש הם תינוקות שפעם ראשונה בעצם במסגרת המחקר אותרו. מה שחוזר למה שאמרתי, שאין בקהילה את המומחיות לראות את הסימנים האלה, יחד עם קושי ואיזושהי אמירה שלפעמים let's wait and see, wait and watch, בוא נראה מה קורה. חלק מהפולס פוזיטיב אין להם אוטיזם. חשוב שנאתר אותם, אבל יש להם בעיות אחרות שמתבטאות גם בתקשורת וחיברות ובעיות ויסות. זה בהחלט הגיוני. ילדים שונים מאותרים על ידי כלים שונים. יש לי מחקר שגם השוויתי אבות ואימהות ב-FYI. מי שרוצה, אני יכולה לשלוח לו את המאמר, אבל נורא מעניין שהיה פי שתיים סיכון בדיווח של אבות בתחום החברתי מאשר של אימהות. ככה שאנחנו צריכים גם להתאים את זה היה לי איזה אבא, היה סיפור מצחיק שהיה שאלון עד שאלה 21, אז עוזרת מחקר התקשרה. ושאלה, היה לכם איזושהי בעיה טכנית, אז האבא אמר, לא, הגעתי לשאלה של החיקוי, והלכתי לראות אם הילד שלי יודע לחכות או לא, עד שחזרתי כבר, הלוגין שלי הלך. אז שוב פעם, יש אנשים שונים שיראו דברים שונים וידעו דברים שונים על הילד. אז בואו נעבור למחקרים על איתור דיגיטלי. אם יש לכם שאלות או משהו עד כאן, אפשר לסור. תודה לכם. באמת הגעתי לזה מתוך התפיסה שגם האנשי מקצוע, גם הפרופיל המאוד דינמי בגיל המוקדם וגם ההורים צריכים מענה קדם הגעה לאיש מקצוע. יש פחות זמן בישראל, עוד אנחנו במדינת רווחה, בעולם כולו יש פחות ופחות זמן לרופאים לעשות מה שנקרא wellness visits. אנחנו, יש זמן לחיסונים ולטפל בבעיות, אבל יש פחות ופחות זמן. אנחנו בעצמנו, כשבאנו עם הרבה עוזרי מחקר וכוונות ממש להגיע לכולם, זה מאוד קשה, ולא כולם גם משתפים פעולה, אוטיזם והתפתחות חברתית. התינוק שלי רק בן חודש, מה בכלל תינוק בן חודש? כל החיבור לנושא הזה הוא לא טבעי. מבחינת הפרופיל של הילדים, one size screening does not fit all. כלומר, אנחנו לא יכולים להאמין שכלי אחד, נקודת זמן אחת, תתאים לכל הילדים שבסוף יהיה להם אוטיזם, כי הילדים האלה, חלקם הם מראים לנו בגיל מאוחר, איזושהי תמונה הרבה יותר קיצונית. חלקם זה מתחיל מאוד מאוד לאט במשהו שהולך ומתעצם, חלק זה הפתעה. לכן גם חשוב לתת איזשהו כלי שהוא continuous, כלי של אורך זמן של כמה נקודות. ודיג'יטל סקרינינג יכול לתת לנו את זה. ההורים כבר נמצאים ברשת. אוקיי? אז הרשת היא לא מחליפה אנשי מקצוע, היא לא מחליפה את העין המאוד מקצועית של אנשי המקצוע, אבל ההורים מחפשים שם תשובות לשאלות קליניות. וזה מביא אותי למחקר שעשיתי בשיתוף אולי עם מייקרוסופט, עם פרופסור אלעד יומטוב, שבו לקחנו שאילתות מהרשת, אלפי שאילתות, בפורום הזה, יאו הלף, שאלו, הנה, את שלי יש אוטיזם. סיננו באמצעות מילות, הגדרה של מילות חיפוש, ובעצם הגענו לארבעה קבוצות של שאילתות, ובעצם רצינו לראות האם אנחנו יכולים לבנות איזושהי מערכת, איזשהו אלגוריתם שיתמוך באותם הורים. בעולם דמיוני, אנחנו יושבים, מקלידים שאלה, מאוד מודאגים, הילד שלי יש בעיה כזו וכזו, והמערכת למעשה אומרת לנו, לך לראות איש מקצוע, תחכה, אל תלך לראות. הגענו פה, לקחנו סאבסט של 195 שאילתות מתוך אלה של הורים שהיה חשד לילד שלהם, שהילד שלהם יש לו אוטיזם, שהם חששו. אתם יכולים לראות שהשתמשנו במה ששיטה שנקראת crowdsourcing, שבעצם אנחנו נותנים את כל האלפי שאילתות האלה למישהו שיושב בהודו או באיזשהו מקום שמקבל כמה אגורות כדי להגיד האם השאילתה היא כזאת או ספציפית למה שאנחנו מתעניינים בו.
וטוב שכך, כי 5,000 היו לא רלוונטיות מתוך ה-8,000, זאת המילה אותי זה הופיע, אבל זה לא היה הורה שקשב. הרוב הם בנים, 85% הם בנים, 60% הם מתחת לגיל 3, כלומר יש לנו גם הורים לילדים בגיל בית ספר שחוששים שלילד שלהם יש הבחנה לא נכונה ואולי יש לילד שלהם אוטיזם, ו-30% לא דיווחו לאיש מקצוע. אתם אומרים לנו בתוך השאילתה, לא סיפרתי לאף, לרופא, לאחות או... כן. הם אמורים להגיע ל-8,681. אז בואי נראה, אוקיי, עוד שבעים. אני לא עשיתי את כולם, אוקיי, תודה. האמת שזה לא מגיע, אולי. זה לא מגיע, אבל זה בסדר, זה יותר קרוב ממה שחשבתי. לא להתעסק עם זה, זה סתם אני במספרים, סליחה. יכול להיות. לא להתעסק, זה בסדר, זה בסדר. תמשיך, סליחה. אמרתי את זה מהמאמר, זה חוד שפה פספסתי איזשהו... זה מופיע, כאילו אפשר למצוא את זה ב-JMIR, ב-Journal of Medical Internet Research, מספרים המדויקים, אם זה לא נכון. תמשיכי, סליחה ש... לא, לא, כריוויואר, אני תמיד, אני תמיד אומרת, וואו, איך המספרים פה לא מסתדרים בטבלה. יכול להיות שיש חפיפה בין משהו פה, לא זוכר. אוקיי. אז מה רציתי להגיד? להמשיך את זה. אוקיי. אז גם פה, אנחנו בעצם רצינו עוד מתוך ה-195, נתנו לקלינאים לקרוא את השאילתות האלה ולהגיד מי בסיכון גבוה, בינוני ונמוך. אוקיי? עכשיו אנחנו לא רואים את הילד, זה הורה, באיזשהו ארץ יושב בלילה בחושך וממש דואג שלילד שלה יש אוטיזם. ושלא בהכרח אנגלית זה שפת האם שלו, נכון? כן, למרות שאנחנו הוצאנו מכאן, כאלה שנגיד weren't coherent או היה gibberish בתוכה, יש תהליך של קלינינג שנעשה בדאטה הזה בשיטות שונות. אז אם נתחיל ב-medium risk, זה דוגמה, my son is 19 months old, sometimes flaps his arms when excited or dancing, could he be autistic? He was born 3 months early, אוקיי, יש לנו תינוק פג, אגב, שפגות היא בהחלט גם גורם סיכון. I do not know if this is normal behavior in a toddler or not, please help. כן, זה תינוק שיש פה משהו שמדאיג את האמא. מי שראה ילדים, כן, סביב הגיל הזה, כשהם מתרגשים שיש להם התנהגות חזרתית. אני לא מציינת פה שום דבר. חוץ מהפגרות שהיא בהחלט יחד עם ההתנהלות החזרתית שמטרידים אותנו, אבל שום דבר תקשורתי חברתי או התפתחותי אחר. מבחינת high risk, my son is 2.5 years old and he can count to 15 and sing the whole ABC song, but he's not speaking with meaning, okay? זה פריאל בין 2.5 asking me for things like juice and so. He also repeats long sentences from cartoons all day long, but has nothing to do with that, what he is doing at the moment. אוקיי, ילד הרבה יותר, כן, אוקיי? בהחלט האימא הזאת בצדק דואגת, ודוגמה ל-low risk, my child has bent index finger on both hands, sometimes it straightens out, does this mean she has autism? בסדר, אז מין גם משהו בהחלט משונה, אוקיי? אבל למה היא מקשרת את זה לאוטיזם, אני לא יודעת. אז עשינו content analysis של כל מה שהורים מדברים איתנו, על ידי שתי מקודדים עם נאמנות יפה ביניהם, שבו בעצם אמרנו, אוקיי, על מה הורים מדברים כשהם חוששים על אוטיזם? אז קודם כל, הם לא מדברים בראשונה על תקשורת וחברות, קודם כל התנהגות חזרתית, RBI, זה היו ב-75% מהשאילתות, הסיבה לדאגה. כמובן שפה באה אחרי, אל תדאגו, יש שפה, יש mental health שנכנס בתוכו גם חרדות, גם tantrums והתחום החברתי, כמעט 50%. למרפאות בעיסוק פה, אני אתן פה את הפירוט לתתי גורמים, שאנחנו רואים שהסנסורי בהחלט, שהוא חלק מה-RBI, היה מקום שלישי במה שהאנשים ציינו, ציינו כל מיני התנהגויות מאוד מאוד משונות, מבחינת התגובתיות של הילדים. כן. איזה גיל קורה היה של הילדים שכל הפניות, אמרת גג 3, אמרת כל הילדים? פה רק נתתי לכם ממש טעימה, אנחנו... כן, מאלו. מאלו אמרתי שהממוצע הוא 3.2.
אבל האמת שמה שאנחנו עושים במאמר, אנחנו ממש מפרקים לארבע קבוצות גיל, כי יש שם ילדים, כמו שאמרתי, בגיל בית ספר, שסוג הדאגות של ההורים שלהם הוא קצת אחר. לדוגמה, כשהשווינו כמה מדברים על בעיות, נגיד שפה, את כל התחומים האלה שפה אני מונה, אוקיי, השווינו את ה-12 תחומים האלה בין קבוצות הגיל, נגיד שפה, זה לא משהו שבכלל עלה אצל הילדים הגדולים, והגיוני. כי הם פספסו, הם פספסו אותם כי הם ילדים מדברים. אוקיי, אז הם עברו את הרדאר. דווקא מה שמטריד הורים שם, זה יותר בעיות התנהגות, המנטל הלת' ADHD עולה שם, כן. או חברתי. וחברתי, כן. אבל כן, אני לא אמרה את זה פה, אם אתם רוצים, אני יכולה אחר כך להתייחס לזה. מה שפה עניין אותנו זה לבנות איזה, הבנו שיטות של למידה חישובית. שבה ביקשנו מהמערכת, האם את יכולה לנבא על בסיס הטקסט ועל בסיס הטיוב את הקבוצה בסיכון גבוה, אוקיי? כלומר, המערכת בודקת את כל האפשרויות, כל הצירופים האפשריים, ומה שמעניין פה שילדים שההורים שלהם חששו על החברתי, אוקיי? חששו על ה-repetitive behavior וחששו על איזשהו בעיה מוטורית, היה 100% סיכוי שהם היו ב-high risk. אוקיי, שזה נקודה מעניינת, כי המוטור נכנס, יוצא לנו מהמחשבות כשאנחנו מסתכלים על האוכלוסייה הזאת, בעיקר עם יציאת האספרגר מההגדרה הפורמלית, מה זה אומר. אתם יכולים לראות פה שילד שלא היו לו בכלל בעיות חברתיות, אבל כן הייתה לו בעיית תקשורת, בלי שום התנהגות אופרטיבית, היה 0% סיכוי שהוא היה ב-high risk. אז כן, המחקר הזה אמר לנו, אוקיי, אנחנו, כן. הכוונה היא, לפי המומחים, הם חשבו שהוא יהיה בהייר. נכון, זה רק לפי המומחים, בואו ראינו את הילדים. למידה ממוחשבת היא אימא למומחים, אין קשר באמת לילדים, כי אתם לא יודעים מי הילדים. אנחנו לא יודעים מי הילדים. כלומר, זה מין מערכת, זה מין מערכת, כן, זה אלגוריתם. זה אלגוריתם, הוא מעודד כי הפעלנו אותו עכשיו על קורפוס חדש, מה עשינו? עכשיו אמרנו, אוקיי. אז אנחנו הבנו מהמחקר הקודם שהתיוג נדרש. אוקיי? התיוג נדרש, כלומר התיוג הזה לדומיינז נדרש, אי אפשר רק להסתמך על הטקסט. אז בעצם במחקר השני שעשינו, אמרנו, אם היינו יכולים לשאול את ההורי הזה שם, עוד שאלה אחת, מכלי איתור של האמצ'אט, הוא כותב את הטקסט שלו ועל בסיס הטקסט, המערכת בוחרת שאלה שמתאימה לאותו טקסט. אוקיי, אז נגיד ההורה אומר, הילד שלי אין לו אי קונטקט, הוא מנפנף בידיים, ואז המערכת שואלת אותו שאלה, בהתאם לזה שהוא, הוא לא אמר לנו שום דבר על שפה, אני אשאל אותו אם הילד שלו מדבר, נגיד, בסדר? לא משנה, מהאמצ'אט אני אקח את זה פריט, הוא הולך, נכון? יש פריט באמצ'אט שאף פעם, תמיד שאלתי דיינה, למה יש שם פריט על הליכה? Does your child walk? היא אומרת, תקשיבי, אני לא מצליחה להוציא אותו, הוא ממש עובד יפה. אז גם המערכת פה, היא מבחינה סטטיסטית לקחה את כל 20 השאלות כאפשרות לשאול את ההורה. אז המערכת קודם כל רואה את הטקסט, מחליטה אם צריך לשאול עוד שאלה, ואז היא מחליטה איזה שאלה היא תשאל. איזה מין מערכת קבלת החלטות של האלגוריתם הזה. היא שואלת שאלה, מקבלת תגובה, ו... נותנת איזשהו ריסק. כמובן, אנחנו לא נתנו להורים, זה לא היה live system שבו אמרנו להורים תדאגו. אנחנו ממש לא שם. יש עוד דרך רבה עד שהמערכת הזאת היא מערכת שממש אפשר להפעיל אותה, אבל זה הרעיון. הרעיון הוא כן... אני לא נכנסתי בכלל במחקר הקודם, גם חתרנו את ה-quality of the answers שההורים קיבלו. זה פשוט מדהים. סתם, אתן לכם... רק לסבר את האוזן, הורי יכול, עונים שם כל מיני אנשים, יש שם איזה 10 תשובות לכל שאילתה שהורי שואל, והן מדורגות, בנקודות על התשובה שלך, אז נגיד תשובה יכולה להיות, If he's a homo sapien boy, then he's autistic. אוקיי, תראים, כל כך לא רגישים ולא מקצועיים, שאני אומרת, זה בהחלט עדיף שיהיה מערכת מובנית, מאשר שאנשים יסתמכו על אנשים שם שרוצים נקודות במערכת או איזושהי סיבה אחרת שמובילה אותם לנו. אוקיי, אז היו לנו 115 הורים שכתבו איזשהו חשש בנוגע לתקשורת ולחברות של התינוק שלהם. פה אני, הגיל יותר מצומצם, זה 16 עד 30 חודש.
הגבלנו את זה לכך, הממוצע היה 25 חודש, יש לנו קצת יותר מחצי בנים, ואחוז לא מבוטל של כאלה שיש אוטיזם במשפחה, שאגב הוצאנו אותם מהמחקר הקודם. יש לנו בעצם הורה שכותב טקסט, ואז הוא מילא את כל האמצ'אט, את כל האמצ'אט פולו-אפ. לא מכירים פה את האמצ'אט פולו-אפ? מי שלא, זה בעצם רעיון טלפוני, שרק שואלים, בקליניקה אמורים לשאול רק עבור אותם פריטים שהילד לא עבר. פה במערכת שאלנו את כל הפריטים. בסדר? זה לא בדיוק, מאוד, דיאנה רובינס מאוד, היה חשוב לו שנכתוב את זה במאמר, שזה לא נעשה כמו זה, אבל זה היה חשוב לנו כדי שהאלגוריתם יוכל לבחון את כל האפשרויות. ומילאו את ה-Ages and Stages questionnaire, שהוא היום גולד סטנדרט לאיזשהו סקרינינג התפתחותי כללי, יש לו גם מוטוריקה עדינה, גם מוטוריקה גסה, גם פתרון בעיות. אנחנו התעניינו באופן ספציפי בתקשורת, האישי חברתי, או-או, נתנו גם אופציה של outcome measure, שזה, שהוא מגיע לריסק או בחברתי או בתקשורתי, אוקיי? אתם יכולים לראות פה שכשאני מנסה לנבא את הסיכון של הילד באחד המדדים האלה, רק על בסיס הטקסט, לא טוב. בסדר? אז כנראה אנחנו צריכים להוסיף את השאלה הזאת, בסדר? כשאני מוסיפה שאלה, שוב פעם, לכל ילד שאלה אחרת, האלגוריתם בודק את כל הצירופים, כל האפשרויות, אני בעצם רואה שתוספת השאלה הזאת כמעט לכל המדדים הביא אותי ל-AUC שמעל נקודה 80, התקשורתי מאוד מפתיע, הוא קצת נמוך יותר, החיברות משחק תפקיד יותר. ו-SQ Risk הוא ציון כללי, מבוסס על כל חמשת התחומים של ה-SQ, והוא דווקא תפקד יפה אפילו כמו מדדים שהם ספציפיים לריסק של אוטיזם. אני רוצה להראות לכם, אותי בוודאי עניין איזה שאלות הכי היו פופולריות מבחינת אלגוריתם בניבוי. סך הכל היו 11 שאלות שתרמו מעל 5% לניבוי, כלומר שהיה אפשר לשאול אותם ולתרום לניבוי לפחות ב-5% מהשאילתות. פה אתם רואים רק על בסיס הטקסט, העמודה הזו, אתם בכלל לא רואים. אז הראשון זה רק הטקסט, כלומר הוא מנבא על בסיס רק הטקסט מה הסיכון, בסדר? אתם יכולים לראות שהוא ממש לא עושה עבודה טובה כמו במה שהראיתי לכם קודם. אנחנו צריכים, מגיע, תודה. למידה מוטורית מהירה. אז שלושת הפריטים האלה ניבו את כל התוספת שלהם, עזרה בניבוי כל אחד מה-risk outcomes, לא משנה איזה אני בוחרת. ה-M-chat, ה-ASQ, following a point, a child seems deaf, ו-make believe play. אלה שלושת הפריטים שזה אומר לנו שבטקסט ההורים לא התייחסו לזה, זה בעצם מה שזה אומר. זה אומר שאלה פריטים שלא מופיעים בטקסט, הנושא של הורים שחושבים שילד שלהם הוא חרש, הנושא של to follow a point, שהוא באמת איזשהו פריט שהוא לא תמיד נהיר להורים מעצמם. נגיד אני אומרת לאחותי, אוקיי, יש לה ילדים קטנים, אני אומרת לה, אוקיי, תשימי לב, אוקיי, תשימי לב אם את מצביעה, וגם אומרת, או רק מצביעה, אם הילד מפלטות, כל הנואנסים האלה של שפה, הפניית ראש והצבעה, הם לא דווקא משהו ש- the public is aware about it. The social media is all about. אז אלה דברים שאו שאני צריך לחנך את האוכלוסייה, או שאני צריך להכניס את זה באופן אוטומטי עם בינה מלאכותית בעצם בתהליך של הבירור החששות שההורה עושה מול המערכת. אני רציתי להראות פה עוד משהו, ואני יכולה אחר כך להתייחס אם יהיה זמן לשאלות לעוד שאלות מהאמצ'אט שהיו, כמעט חצי מהשאלות בעצם היו בשימוש. באמצ'אט יש 20 שאלות, כמעט חצי מהם עזרו בניבוי של הריסק בנוסף לטקסט. אוקיי? זה לא בלי הטקסט, זה בנוסף לטקסט. ותמיד הייתה שאלה אחת נוספת בלבד? כן. זה אלגוריתם לרוב מורכב. כן, זה בגלל שאנחנו הגדרנו את זה כך. כלומר,
כלומר, אנחנו... וזה הספיק לשאול לכל הצירות? התוצאות היו טובות, 180. היום לאנשים יש תחום שלהם שנקרא economy of attention, כלכלת קשב, אנשים קופצים מפוסט לפוסט, מידיעה לידיעה, אין לך הרבה זמן בשביל, אני בטיפות חייב, וואי, 10 דקות עם הורה, זה ממש מעט זמן, פה יש לנו שניות, כדי שההורה עדיין יהיה איתנו ויענה לנו על עוד איזושהי שאלת. זה לא מחליף, כן? לבוא לרופא, לבוא לאחות טיפת רע, או מי שעושה תהליך ברור שהוא קליני והוא נדרש, אבל המחקרים, נגיד, יש מחקר מפורסם של נאלי סיקלוקס וקרנס שמראים גאפ מאוד גדול בין הנקודה של החשש הראשון של ההורה לבין מתי הילד מקבל הבחנה, משהו כמו 3 שנים, זאת אומרת, זה זמן יקר, יקר ביותר בחיים של תינוק. אז מטרה של מערכת כזאת זה בעצם להביא יותר מהר את ההורים לבירור. אני פה לא נכנסתי, אבל לא מעט הורים שהסבתא או החמות או מישהו, איזושהי נשמה טובה אמרה להם, הם עצמם לא חששו, ובאמת מישהו הכניס להם את החשש, לפעמים זה היה טוב שכך, ולפעמים זה היה על בסיס תוכנית טלוויזיה שראו, וכל מיני דברים נורא נורא מעניינים. מה זה נקבלית אבל את החשילה לגבי השאלה? באמצ'אט זה שאלה של משחק דמיוני. השאלות האלה, כאילו, את יודעת אם זה גם אייטמים חלקים והאם שאלות... שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אני חושבת שיש לי פה את האם שאלה... ממש הפולו פוינט נראה חזק. כן. אם מישהו יכול לעשות גוגל שנייה, אז... האם שאלות הם נפלאים, הכל חינם. הכל חינם, הכל נמצא שם, גם העברית, אתה יודע, איפה הוא? אולגה. אז הגרסה בעברית גם היא חינמית, אפשר להסתכל עליה, כולל הסקורינג שלה, אני לא זוכרת. הם גם עברו שיטות קידוד, בהתחלה היו להם פריטים קריטיים, וזה בעצם בטח השאלה שלך. היום זה בעצם מספר, אתה צריך להגיע למספר, לסכום מסוים. אז הם קצת שינו את הדרך קידוד שלהם בגרסה של ה-R, אז שווה להסתכל. יכול להיות שאנחנו צריכים את זה בדיון, אני כבר לא זוכרת. זה לא מאוד הפתיע אותי להגיד שפריט כמו קשר עין לא עזר. כי כן, הורים התייחסו לקשר עין, או כמו שראיתם ל-repetitive behavior, אז ההורים כבר התייחסו. אז זה לא... את רוצה את הפולו-אפ או את האר של הפריטים? אני שואלת, כשנורית שאלה אותך לגבי הפריטים ואת אמרת... לא, רק... את האר. הכנסתי, אבל אמרתי שמה היה... אבל זה, אני חושבת שבשביל השאלה שלה הייתי צריכה להיכנס למה, לקידוד הקוד, כן? נכון. כן, לקידוד הישן, בסדר. עתיתי, אז טוב. אוקיי, די סיכמתי את הדברים האלה, אז אני עוברת הלאה. Follow your point is there. אוקיי. את רוצה שאני אעבור על כולם? כן, make believe, the many and make believe it that. ודפניסט. אז הנקודה האחרונה פה בשקף היא הנקודה שהובילה אותי למחקר האחרון שאני אספר לכם עליו. How do we factor in development? אוקיי? אנחנו בעצם, כשאנחנו מדברים על מרקרים של אוטיזם, הרבה... כן. שלושתם? הם נמצאים. ניסים ונפלאות, אוקיי. הם נמצאים. אז אני חושבת אבל שיש עוד קריטים. מעניין למה הם לא נכנסו, אז... לא, אבל באמת כמו שאמרת, קשר עין הם בטוח. השלושה האלו נמצאים. נכון. I just filled it out. מעולה. And my child is not able to just start it. אוקיי, אז הנושא, התפיסה ההתפתחותית, העין ההתפתחותית, איך אנחנו, האמת שזה רלוונטי גם לדיג'יטל סקרינינג וגם לטרדישנל סקרינינג. נכון, אתה שאלת מיד מה המלן של הילדים האלה, כן? אני גם על הילדים שיש לי רק את המידע התקורה, גם מעניין אותי התפתחותית, מה קורה איתם. הנה, האימא הזאת שמה 3 חודשים פג, זה תינוק שבוודאי נמצא באיזשהו מעקב התפתחותי. שמתי פה ככה תמונות של סממנים שמקושרים לאוטיזם, אבל גם תמונות אותם בהתפתחות תקינה. יש על תינוק קטן, הוא מת על פתקים, אוקיי? אבל בגיל 3-4 חודשים זה מתאים. בסדר? המשחק עם רכבות, מי שיש לו פה ראה פעוטות, גיל 2-3, בנים, רכבות, סמי הקבאי. סמי הקבאי, בנות זה עוד לא. גם בנות. אז יש, וזה יכול
מי שעוסק בתחום של אוטיזם ורואה את זה, רגע, רגע, מה קורה פה, הכל בסדר, אבל ילדים קטנים, טנטרומס שעוזבים את הילד, את יכולה להיות הורה, בסופר שלא קיבל את הממתק כשהוא רוצה, נראה רע, ועם הרבה שיפוט כלפי אותו הורה, איך הילד שלך צורח ואתה לא עושה כלום. בהחלט דברים שהם מדהיגים בקונטקסט התפתחותי מסוים, כנ"ל בהייה באורות, שהתינוקות עושים את זה לאיזושהי סטימולציה ובהייה במעבררים באורות, והשאלה היא איך אנחנו יכולים בעצם להכניס את זה בתוך הסיפור הזה של האיתור המוקדם. אני מרגישה שה-FYI עושה חסד עם הסיפור הזה, בזה שהוא לוקח נורמות, אוקיי? הוא לא אומר כן או לא, יש את ההתנהגות, אלא הוא אומר באיזה מינון. אולי יום אחד גם האמצ'אט יעשה את זה ויעבור לאיזשהו משהו שיאפשר לנו כן גם לקמת את הנואנסים, בעקומות של ילדים שאחר כך מאובחנים עם אוטיזם. וזה בעצם הוביל אותי לפיתוח של כלי שיוכל בעצם לעזור להורים לראות יכולות, אוקיי? לתעד את היכולות של התינוק שלהם לאורך זמן. לפני שהוא מודאג, אוקיי? כי אז אני מקבלת את כל המודאגים. אז שוב פעם, זה איזשהו בייס מסוים שאני יודעת שההורה הזה כבר מודאג, שזה בפני עצמו איזשהו ריסק פקטור לפי ארגון הרופאים האמריקאי. אז אני בעצם רוצה שזה יהיה רוטין שכולם עוקבים אחרי ההתפתחות של התינוק שלהם מגיל אפס, מלידה. ואני לא יודעת כמה פה יש להם פיטביט או הם עושים איזשהו טראקינג של איזושהי התנהגות אחרת שלהם, אם זה דיאטה, אם זה ספורט, אם זה סכרת, כן, אנחנו כולנו משתמשים היום בטלפונים שלנו לכל מיני דברים אחרים, אז למה לא למעקב התפתחותי? ובעצם פיתחנו אפליקציה שקוראים לה Baby Tracks היום, ואנחנו מעודדים הורים במילים שלהם לתעד מה התינוק שלהם עושה. חיוך ראשון, מילה ראשונה, היה לנו אמא ששמה first smile on FaceTime, אוקיי? שחיוך ראשון באיזשהו סקייפ עם הסבתא, interacts with family dog, אוקיי? אלה מייסטון שלא מופיעים, לא ב-SQ, לא ב-M-Chat, אבל אומרים לי הרבה על ההתפתחות של התינוק הזה, וגם מספרים לי על איך האמא רואה את ההתפתחות. דווקא כמרפאה בעיסוק, שהרבה אני מסתכלת על פעילות כמספרת סיפור על התפתחות, על תפקוד בתוך איזשהו קונטקסט של משחק של פעילות, השפה הטבעית של ההורים מאוד מעניינת איך הם מתארים בעצם תקשורת החברות, הם לא מדברים על מעקב אחרי אצבע, כן? זה לא האופן שבו הורה יתאר לנו את ההתנהגות, הוא יכול להגיד לי, כן, הילד מצביע, הילד אמר היום פעם ראשונה בקבוק וכאלה דברים. מה שאנחנו עוד עושים, שזה על בסיס אותם נתונים שההורים מזינים. הם מחליטים מתי הם מזינים, מה הם מזינים, באיזה תחום הם מזינים, פעולת חברתי, מוטורי, מה שבא להם. אנחנו נותנים להם Developmental Progress Report, שזה פרסנטילים, שהם מבוססים על ההמון שיש לנו בתוך האתר. המון כרגע הוא לא מאוד גדול, אנחנו מדברים פה על משהו כמו 3,000 ילדים, שוב פעם לכל אחד מהם יש משהו אחר שנכנס בתוך היומן ההתפתחותי שלו, בהתאם למודעות גם ההורית והטקסט שההורה הכניס. רק כדי לספר את האוזן, יש מעל 26,000 אבני דרך שמוזנים בתוך המערכת, מתוכה משהו כמו 400 מקבילים לאבני דרך של ה-CDC, ה-Center for Disease Control, שיש לו צ'קליסט התפתחותיים. כן. כאילו, המיילסטון זה קבועים, או שיש כאלה שההורים קבועים? ההורה יכול לבחור לקחת משהו שעצה. זאת אומרת, אפשר גם פרי טק ואפשר גם משהו לבחור. את יכולה לאמץ דברים ש... כן. וזאת מערכת חופשית, אפשר להוריד אותה, אין לנו שליטה על מי מוריד אותה. שוב פעם, חוזר. כמה קבועות יש? מה? כמה מיילסטון זה שאתם הכנסתם או שאין כאלה? אז זאת אומרת, יש 400 מיילסטון שמקבילים ל-CDC. כן. התהליך הראשוני היה בעצם שעשינו סימולציות של 100 ילדים על בסיס ה-CDC. נגיד 0 עד 3. אבל רוב המשתמשים בזה, האמת, זה 0 עד שנה. 0 שנה. כן. זה רוב ההורים שמשתמשים בזה.
באופן מפתיע באנגליה ובהודו מאוד אוהבים את זה, אני לא יודעת למה. אנחנו חוקרים את הנושא, זה מעניין אותנו מה יש באנגליה במערכת הבריאות שלנו. זה מעניין לדעת, עושים את זה עם ילד ראשון, שני ושלישי. זה קצת מזכיר את האלבומים של ילד ראשון בשנה הראשונה ומה קורה אחר כך. בעיקר ילד ראשון, בעיקר ילד ראשון. הילד חלק מזה צריך להיות שהילדים נמצאים אצלנו אולי יותר. באנגליה הילדים נשארים להיות עצמם בבית ושניים יוצא, וגם בהודו. לפי זה גם בקנדה צריך להיות הרבה. לא, אבל במספרים כאלה מספיק שיש איזה אימא שהעלתה פוסט והחברות שלה וזה בסביבה שלה. כן, נכון, נכון. עוד לא עברנו את ה... זאת אומרת, זה לא, כן, אפריל, זה לא ווייז שאנחנו יודעים, כן? אז בהחלט תיתכן הטייה מסוג הזה שיש לך אדאפטר מאוד פעיל בסושיאל מדיה ועושה את זה. אנחנו גם מסתכלים על הבדלים בין תרבויות, זה מעניין אותנו. כן, בהודו... דווקא ראיינו כמה אימהות, ודווקא הסבתא מטפלת. זאת אומרת, האימא מעט מאוד במגע עם הילד, שזה דווקא... כן. זה אנשים גם עם מעמד סוציו-אקונומי מסוים בהודו, אז צריך להבין גם את זה. אז כקלינאית, אחד הדברים שאני חוקרת במערכת הזאת זה את התוקף שלה. התוקף של הפרסנטילים האלה, שהם מופרעים לגמרי. אז אם ניקח את המלן שב-1995 זה מבחן IQ שפותח על בסיס מדגם של כן, X ילדים, כמה מאות ילדים במינסוטה, אני לא יודעת איפה אתם יודעת יותר טוב ממני, בטח לקח איזה 10 שנים לאסוף את הנתונים האלה, אז מ-1980 כן, עד 1990 מן הסתם, מושבים כל הזמן אליהם, אל אותם ילדים, העברה של הקליפון, אני מדברת על השוואה, שהיא כל פעם למשהו אחר, וגם הפליטים הם שונים, אז מאוד מעניין אותי לראות. היום אני צריכה לשחזר תופעות שאני רואה בספרות של איתור יותר מסורתי. אז פגים בהחלט רואים פרסנטילים יותר נמוכים עבורם, בתחום המוטורי, שפתי וחברתי במערכת שלנו. יש לנו משהו כמו 9% פגים בתוך המערכת. לא מאוד גבוה יחסית לאחוז הפגים באוכלוסייה. בנים לעומת בנות נמוכים יותר, בכמעט 10 נקודות כשמסתכלים על הפרסנטילים שלהם, גם בהבנת שפה וגם החברתי. וכשאנחנו בודקים קורלציות בין ה-CDC לבין הפרסנטילים שלנו, חלק נמוכים, חלק זה נקודה, אפילו פחות מנקודה 3, וחלק הם טובים יותר. מה שמעניין ב-CDC זה צ'קליסט ש... יצא לכם לראות אותה? את הצ'קליסט של ה-CDC? הם... it's ממש public information. Yeah, it's very... לכל בלוק של so גיל friendly. יש רשימה. Mm-hmm. ונורא התעניינתי מאיפה הגיעו הרשימות האלה. חשבתי איזה כלי, איזה... הוצאתי, הספרי הזמינה לי שתי ספרים ככה עבי קרס שהם מצוטטים כמקור של זה. וזה ממש מדהים, זה, אחד מהם זה 75 פדיאטרישנס שפשוט העלו על הכתב את האבני דרך. עכשיו, זה לא, כן, פיזיקה גרעינית לדעת שכן, חיוך צריך והליכה וזחילה, אבל זה בעצם, זה לא דאטה בייסט, זה ממש לא דאטה בייסט. רוצה את הטרקר, את הצ'קליסט? הצ'קליסט, הטרקר זה משהו חדש. ולא מבוסס על הצ'קליסט שלהם, אז סתם יש שם... אני מעבירה לכם את זה, אתם יכולים לראות את זה, זה נורא ידידותי. פשוט אנחנו גם השתמשנו בזה במחקר, וזה נורא ידידותי. זה באמת, זה PDF אחד, אז אתם יכולים ללכת הלוך ושוב בזה. זה באמת עמוד עם רשימות של דברים, וזה לפי הגיל, כמו שהילד אמרה. רק בבקשה לשמור על המחשב. זה לא כמו הדף שעשיתם. כן, כן. כן הסתכלנו על קבוצה מאוד קטנה של ילדים, שם פה 20 ילדים שעשינו להם מלן, ממש פיילוט קטן, לראות אם אנחנו נחלט בכיוון, וכן אנחנו רואים בתחום דווקא, בתחומים הרלוונטיים לאוטיזם, שיש לנו קורלציות בין נקודה 43 לנקודה 85, בין הציונים השפתיים של המלן, לבין ציונים שקשורים לתקשורת בבייבי טראקס. אני חייבת להגיד קוויאט בכך ש...
אלה הורים שגויסו למחקר, אוקיי? הורים שאני צריכה לראות אותם, את הילד שלהם באבחון התפתחותי, זה לא הורים שנמצאים out there in the wild ואין לי מושג מי הם. ואיך את מסבירה את הטווח הזה של 40 דקות, 40 נקודות? אני חושב, אני לא זוכרת איזה תחום אני יכולה להסתכל. יש זה מעניין. כן, איזה תחום היה נמוך יותר. חלק מהממצאים האלה אפשר למצוא בפרסומים שלנו, על המעלה אני חושבת שאין שלה במאמר. לא זוכרת, לא זוכרת מה היה נמוך. זה מעניין. למרות שמבחינתי זאת הייתה הפתעה בפני עצמה, כי תחשבו, כל ילד זה גיל אחר, ומבחינת הפריטים שנכנסים אליו, זה לא כמו במאלן שהוא מקבל את כל הקרדיט ברגע שהוא עשה. כן חשוב להגיד שה-CDC זה הרגע שבו ההורה צריך לדאוג. אצלנו זה הרגע שבו הילד התחיל לעשות. עם דיווחו. וזה נכון גם לגבי השאילת. בהחלט, וזה המאמר עכשיו שאני עובדת עליו, זה בדיוק על הנושא הזה, של מי הם ההורים שתהליך איתור כזה מתאים להם. אלה הורים פרואקטיביים. פותרי בעיות. זה לא שאת שואלת אותם באופן אקטיבי, האם זה. רק אם הוא נכנס. נכון. אם הוא נכנס לאפליקציה, הוא כן יקבל הצעות מאפליקציה, סביב הגיל של ההורים אחרים שדיווחו בגיל של הילד שלו, אז הוא יקבל קצת כמו באמזון כזה, שאתה מחפש משהו, זה נותן לך הצעות ליד, נכון? מה הוא יודע על מה עושים? כרגע, מי ההורה או המערכת? ההורה כרגע אנחנו מאוד מאוד זהירים. מה זה זהירים? מעבר לזהירים. למה להורה לדבר? מה מביא אנשים לדבר? כרגע יש לנו שלוש פרסונות במערכת שאנחנו מדברים עליהן. אחד זה הורים שחוששים, אז הם נכנסים ומזינים אבן דרך ספציפית שלגבי הם חוששים על הילד שלהם. כן, מקבלים אחוזונים. סוג אחר של הורים, זה הורים שהם data freaks, ממש כאלה. יש אפילו, אני קראתי איזשהו מאמר על data driven parenting. Yes. שזה מושג מדהים בעיניי, אבל זה ממש הורים שכל דבר הם מודדים. יש מאמר גם נורא מעניין, the quantified baby של one the quantified self. באמת, אני נחשפתי פתאום לעולם שלם של ספרות בנושא של הורות היום, הורות בעידן הדיגיטלי, הורות דיגיטלית. יש עלינו ביקורת שאנחנו, כן, ההורים, אנחנו מביאים אותם להשתמש יותר בטלפון שלהם, אנחנו צריכים כמו הורים להוציא איזשהו דיסקליימר של don't text while nursing or משהו כזה. You'll never get it. Don't text while they're nursing. לא משנה, אני אומרת משהו, or when you're playing with your child, okay? אז יש לנו גם אחריות במובן הזה, אבל כן יש לנו גם הורים שהם מהסוג המתעד, שהיו רוצים תמונות, מבקשים איתנו, למה אתם לא נותנים לנו וידאו עם נוסי, ותמונות, והייתה אימא עכשיו שביקשה לי, אני יכולה לשלוח לי את הסולם של הילד שלי, את כולו, אין לנו, אנחנו לא, אני לא שם בשביל זה, אבל בהחלט יש אנשים שהם שם של הממורביליה, זאת אומרת, כדי לתעד את הדברים החמודים שהתינוק שלהם עושה. הממצאים שלנו לא מראים על אינפלציה של ילדים עם בעיות בתוך המערכת, גם כשמסתכלים על ההתפלגויות, וגם התופעות האלה שמעניינות לנו. כמובן, אנחנו בתחילת הדרך, אנחנו צריכים גם מספרים הרבה יותר גדולים, ואנחנו כרגע מתחילים איזשהו שיתוף פעולה שיאפשר לנו לדבר על ביג דאטה עם אנשים שיש להם מאגרי נתונים הרבה יותר גדולים. We don't know what that is. הכלי הוא לא ספציפי לאוטיזם. אנחנו רוצים לראות איך אנחנו יכולים להפעיל אותו על קבוצה שהיא בסיכון לאוטיזם. אנחנו כן חושבים ששילוב של ה-digital screening עם ה-traditional screening יכול לקצר את ההמתנה מהרגע הראשון שאני חושש לרגע שאני מגיע ואומר לרופא, נראה לי משהו לא בסדר עם התינוק שלי. הזמן של הקלינאי יכול להיות יותר יעיל, כי אם הקלינאי מקבל את ה-progress report הזה ואומר, אוקיי, יש לו פרסנטילים נמוכים במערכת הזאת, בוא אני אבדוק את זה, או לחלופין, ההורה רק דיווח על מוטוריקה, לא דיווח שום דבר על חיברות,
אני רוצה שהביקור שלי יתייחס לזה, כי כל שבכלל אין להורים מודעות על, על התחום הזה, ויש לי הורים ששואלים, מה תינוק בן חודשיים עושה מבחינת תקשורתית? תגידי לי, מה, אני רוצה לשחק עם הילד שלי, מה, מה אני יכול לעשות? וגם הנושא של ה-personalized surveillance process, אני חושבת ש... לעשות איזושהי תוכנית אישית, אם זה ה, בתהליך שתיארתי לכם בהתחלה עם ה-FYI, אנחנו, איך אנחנו יכולים להתאים בעצם את התוכנית שלנו לצרכים של אותו, אגב, משפחה, לא, לא תינוק, משפחה, בגלל שיש לנו גם, אפרופו האמא הזאת שדיברה רוסית, היה לנו תינוק שהגענו אליו, והאמא לא ידעה מילה. אני יושבת באבחון מול אמא שלא יכולה לעזור לי בכלל, אמרתי לה, איך מילית את השאלון של 61 שאלות? אמרתי, הבן שלי בן 14, מילה את זה. אוקיי? היא לא, אז אנחנו בחברה מאוד רב תרבותית שאנחנו נצטרך להתאים את תהליך האיתור לתובן השאלות של הנפסל, וכן. וזה גם יכול להיות גורמי סיכון גם בדברים אחרים. כן, בהחלט. בהחלט. אז אני חושבת שהרבה מדברים על personalized medicine בעולם של digital screening, אני חושבת שאנחנו צריכים לדבר על זה גם בעולם של ה-traditional screening, כי זה לא פחות חשוב בתמיכה בקבלת החלטות. קצת מאמרים שלי, מי שרוצה אני יכולה לשלוח לו במחקרים השונים שתיארתי לכם, ותודה לכל אלה ששיתפו פעולה לאורך הדרך בהכשרות השונות ובמחקרים השונים. וזהו, שאלות. שאלות. יש לך ניסיון עם האתרים שמאבחנים אולי אוטיזם על מסמך סרטונים שההורים שולחים? לא, רק ראיתי אותם. דווקא מאוד מעניין אותי. כן, מאוד מעניין אותי. היו כמה פרסומים, לא ראיתי את הסרטונים. לא, קודם כל הוא תהליך מורכב יותר מבחינה אתית. התעסקות בסרטונים שההורים שלחו. כמו שראיתם מהסרטונים שהראיתי לכם, סרטונים נותנים המון המון מידע, שכן, יש לזה יתרונות וחסרונות לנושא של וידאוים, אני פחות מתעסקת עם זה, צריך גם להביא איזשהו בן אדם שמבין בוויז'ן אנליסיס, כי אם את מקבלת כמות מאוד גדולה של דאטה דיגיטלי מהסוג הזה, צריך קודם גם לעשות לזה איזשהו מידוי כזה. יש את קוגנור, אני לא יודעת אם אליהם התכוון, שהם בעצם חברה שמשתמשת בבינה מלאכותית, הם עברו אישור של ה-FBI. כן, אז הם עושים את זה. יש כל מיני, יש כאלה שתומכים בפעילויות התפתחותיות לפי קבוצות גיל. יש הרבה מה לעשות בתחום הזה. אנשים משתמשים במדיה, סושיאל מדיה בוודאי, כדי לספר על ההתפתחות של הילד שלהם, אך בצורה מאוד לא מובנית, כלומר בצורה מאוד ספורדית ולא מונחת קלינאית. ומוטט. אנשים יספרו שהילד שלהם עשה דברים, הם לא יספרו שהילד שלהם נכנף בידיים. זה כן יכתבו, השאילתות היו ממש מטרידות. חלק מהילדים אמרתי, וואו, עד גיל 2.5 היית לבד עם זה? זאת אומרת, עם התנהגויות ממש מטרידות. אבל נכון, לא כולם זה אוטיזם בסוף, כמו שאת אמרת. יש שם ילדים שזה נראה דברים בתחום הפסיכופתולוגיה. נכון, הם צריכים עזרה. וזה, אני מעלה פה את השאלה, על מתי האוטיזם ספציפית צריך להיכנס, באיזה שלב. כי בטיפות חלב היום, בגיל 24 חודש יש את הבדיקה של התקשורת. גם זה, לפעמים זה על בסיס דיווח, לא תמיד שיתוף פעולה של הילד בתוך המערכת שכבר הוא זוכר שהמערכת היא מערכת שיש לפחד ממנה. אני רואה את זה בתינוק שלי, יש לי תינוק בן 4 חודשים, כל פעם שאני מגיעה, רמת החרדה שלו, פשוט זה מדהים איך אתה בונה למידה, איך אומרים, התניה ברורה. מה, בטיפת חלב? כן. בגלל החיסונים? כן, כן. ממש, אבל... הפרעתי לחיסון אחד כל פעם, לא פקדה בכלל. מה עשית? לא זכה. כל פעם רק חיסון אחד, לא פחתה בכלל, לא ברחתה בכלל. עד עכשיו כן, עכשיו בת שש. אני לא יודעת, אני כבר הייתי במצב שגיגלתי, אם זה לא בסדר, שהיא לא בוכה על החיסונים. אולי יש לה תת תגובתי, חושבת זה להרצאה אחרת. עוד שאלה? שאלות? כן.
לגבי המערכת, זאת אומרת, אומרת שהיא מוציאה להם שאלות התפתחות, את עושה גם שהיא תציע להם דברים שאת רוצה, כלומר, הבאים שהדברים כאלה שהם יותר מכוונים? אני היום לא שולטת במה שאני שולחת להורים, אין לי, את יודעת, אני מעניין אותי, שאלות מרכז שאני עוסקת בהם זה מה המון שם, לעומת מה, בהשוואה לאבני דרך שאנחנו מכירים באופן סטנדרטי. אני כן חושבת שכשיהיה מחקר ספציפי סביב נושא מסוים, אני יש לנו פאפ-אפ על health conditions. אחרי שאתה מזין איזה שש אבני דרך, הוא שואל אותך, האם לילד שלך יש איזה health condition או risk, אז הוא שואל אותך, congenital health problem, asthma, הדברים, אז זה כי אנחנו אוספים כל מיני נתונים על האוכלוסייה הזאת. אפשר לעשות את הניסוי הזה, אנחנו עוד לא שם, זאת אומרת, אנחנו, הייתי רוצה קודם להתחיל עם קבוצה שהיא בסיכון לאוטיזם, ולראות את היכולות התקשורתיות חברתיות שההורים מדווחים, את הביסות שמדובר שם, לפני שאני מדאיגה או מכוונת, כן. זה דווקא מדאיג, כאילו, אם אתה עושה את זה פה ושם, אנחנו נעשה את זה משהו. כן, העניין הוא שוב פעם, המערכת הזאת היא מבוססת יכולת, it's competence based. המערכת של ה-M-Chat היא השאלות הן מנוספות... disability based. אז זה חשוב. זה פרספקטיבה אחרת. כן, אבל זה משהו אחר, וגם אני צריך לעשות קליברציה של... של ה... כאילו, איך אני מספרת להורה את התשובה, כי לא תמיד מתאים שם אחוזונים לתת, כי זה ההפך, כלומר, לא משנה. המערכת היא בשימוש גם בארץ? כן. אפשר להזין בעברית אגב, אבני דרך. המערכת יודעת לחפש אותם בתוך המאגר, אבל המערכת כולה היא באנגלית. זאת אומרת, הפלטפורמה היא באנגלית. יש מספיק חבר'ה פה שה-data driven keeps them in English. כן, כן, אבל זה מתאים לבאמת אוכלוסייה. לצמצם את זה לקהל יעד מאוד מסוים. כן. אבל זה חשוב, זה נקודה טובה. לא גם, רק אנשים שנתחיל ממנה. חבר'ה, אנחנו עוצרים, לא מכיוון שאין לנו עוד הרבה מאוד שאלות והכל. אני חייבת להגיד שלושה דברים, פשוט, באמת, והמפגש שלך מבחינה התפתחותית, מבחינה תפקודית של הרפואי ביסוק, ומבחינה אפידמיולוגי, population based study,